בדרום ספרד קיבלו את הקיץ מוקדם במיוחד השנה. פתליחה. Estoy agobiante. Vamos a ver qué tal. הטמפרטורות שנמדדות בימים האחרונים בחבל אנדלוסיה גבוהות ב-10 עד 15 מעלות מהממוצע לעונה. בכמה מוקדים נרשם חום של כ-40 מעלות. Somos de Madrid, hemos venido a Córdoba de sorpresa. Y mucha calor, muchísima calor, con agüita. Mayo siempre ha sido fresquito, más fresquito, pero este le he visto que ha ido de tirón al verano. Pero bueno, hay que seguir adelante. הספרדים ממש לא לבד. בכמה ערים בסיביר נמדדו בסוף השבוע 30 מעלות צלזיוס, חריג מאוד לעונה. עשרות שריפות שפרצו באזור כילו שטחים מיוערים נרחבים. ואלה מתחמי הקירור שנפתחו בפילדלפיה, שבה נמדדו היום יותר מ-30 מעלות. אזורים שבהם מתגוררים כ-20 מיליון אמריקנים הכריזו על מצב חירום, ואת האקלים הקיצוני הזה מרגישה כעת כמעט מחצית מאוכלוסיית ארצות הברית. We definitely drink a lot of water. Sunscreen is always the first thing we do. We try to wear hats. זה לא רק החום שמשגע את העולם. בסוף השבוע נהרג אדם אחד ו-50 נפצעו לאחר שסופה עוצמתית, דמוית טורנדו, הכתה במערב גרמניה. Die Häuser sind kaputt. Jede Menge Autos zerstört, Autohäuser. Ich bin eben vorbeigefahren. Ich dachte mich wirklich 20 Minuten zurück, war die Welt total in Ordnung. Da war nichts. Es hat nur geregnet. Aber dass so ein Wind durchgeht, das kennt man nur aus den USA, aus dem Fernsehen. ביום חמישי פרסם האום דוח מטריד שממנו עולה כי האוקיינוסים הגיעו לרמות החום והחומציות הגבוהות ביותר שנרשמו. בעשור האחרון עלו פני המים ב-4.5 מילימטרים בממוצע, כפול בהשוואה לשנות ה-90. The only sustainable future is a renewable one. We must end fossil fuel pollution and accelerate renewable energy transition before we incinerate our only home. Time is running out. לאחרונה הזהירו מומחים מארגון המטאורולוגיה העולמי כי קיים סיכוי של כ-50% שכבר בשנת 2026 נגיע לסף המעלה וחצי, שהתחממות גבוהה ממנו תוביל לנקודת האל חזור במערכות האקלים שמייצבות את כדור הארץ. גם אם זה יקרה וגם אם לא, תנאי האקלים הקיצוניים צפויים להמשיך ולהחריף.